ארבע. תוקפים, לא לוותר, להיות אגרסיביים. חמש. כן, כן, תן. סטופ. הלאה, הלאה, לרוץ, לרוץ. סטופ רק למי שעשה טאק. שלוש. עוד פאנץ', עוד פאנץ'. ארבע. תחתוך אותו, תחתוך אותו, תשתולל. תן לו איזה פאנץ'. או. חמש. תזכור חמש, תזכור תבוא עצבני. שש. שש, זה הזמן שלך, שש. זהו, זרוק אותו, ג'ופן, ג'ופן, ג'ופן. אחד. שתיים. אחד תמשיך. אחד תמשיך. שלוש, אחד תמשיך. ארבע. חמש. שש. סטופ. יפה מאוד.